הרב בני לאו, שמואל א', פרק י"ט. בפרק הקודם, פרק י"ח, ראינו את המתח הגדול בין האהבה שרוכש יונתן לדוד, בין האהבה שרוכש את מיכל לדוד, בין הקנאה והשנאה שרוכש שאול לדוד, ומול כל אלה עומד דוד ומתחיל למלוך. מתחיל לחוות את חוויית המלכות, עדיין בתור חתן המלך, עדיין בתור אהוב של בן המלך, ועדיין עומד אל מול שאול. ניסיונו של שאול לחסל את דוד בפרק י"ח היה ניסיון בהיחווה. שום דבר לא על פני השטח. חוץ מהחנית שהוא מטיל, אחר כך הוא מנסה דרך המלחמה, דרך אורלות הפלישתים, הוא מנסה בתחבולות לחסל את דוד, ולא עלתה בידו. וככה אנחנו נכנסים לפרק י"ט, הפרק שלנו, וידבר שאול אל יונתן, שימו לב, אל יונתן בנו, ואל כל עבדיו להמית את דוד. ככה, על השולחן מדבר שאול אל יונתן ואל כל עבדיו, האם הם עשו את זה איזשהו קונסוליום סגור, האם הם החליטו את זה החלטה ממלכתית, אי אפשר לדעת, אבל אותו פסוק שמדבר שאול אל יונתן בנו, ממשיך אחרי ההתנחתה ואומר, ויהונתן בן שאול חפץ בדוד מאוד. הנה ההבדל בין יונתן ויהונתן. כששאול רואה אותו, הוא רואה את יונתן האחוז בידיו. כשיהונתן רואה את דוד, ההי נכנסת בו, הוא הופך להיות לשם השם קרוץ בתוכו, והוא חפץ בדוד מאוד. ואז יהונתן מספר לדוד, הוא מנסה לעזור לו, הוא מנסה בהמון המון עוצמה להניע את שאול מתוך מזימת הרצח שלו, ובשלב הראשון עולה בידו, בפסוק ו' אנחנו שומעים ששומע שאול בקול יהונתן, וישבע שאול חי אדוני אם יומת, הוא הגיע לדרגה גבוהה של שבועה, ויהונתן כל כך בטוח, הוא קורא לדוד, מספר לו, ויהי לפניו כתמול שלשום, חוזרים לסוג של שגרה, אבל כמובן זה נגמר מיד במערכה הבאה, עוד מלחמה שדוד מנצח את הפלישתים, מכה בהם מכה גדולה, ואז שוב חוזר דוד, רוחו טובה עליו, ורוחו של שאול נופלת רעה עליו, ומבקש שאול להכות דוד בחנית, ודוד נס, וימלט בלילה הוא. וכאן אנחנו עוברים לשלב שמכאן, פרקים פרקים, אנחנו נראה איך שאול מנסה לתפוס את דוד. המלחמה הזאת של שאול הרודף אחרי דוד, תלווה אותנו בבושת, תלווה אותנו בתסכול, איזה סיפור עצוב. השלב הראשון, השלב המקסים, איך שמיכל ממלטת את דוד בעד החלון, זה קטע בשביל משוררים, זה קטע בשביל סופרים. צריך לומר שהסיפור הזה של מיכל הממלטת את דוד, ממש מתאר את מלוא האהבה שלה. היא גם מתחפשת פה קצת כמו רחל למגינה על יעקב מפני לבן אביה. ממש אותו סיפור איך שהיא מכניסה את הטרפים לתוך המיטה, ואת כביר העיזים שמה מראשותיו ותכס בבגד, סוג של תחפושת. צריך לומר שהמושג הזה, הטרפים, אנחנו מבינים שזה סוג של העבודה זרה. את כביר העיזים, יש פרשנים, זה יוספוס פלביוס ועוד בתרגומים, שלא אומרים כביר עיזים, אלא אומרים כבד עיזים. כבד עיזים ממש כמו שהוא מתלטל והוא מניע את עצמו, וזה נראה כמו נשימה. סיפור מאוד מאוד מעניין שלא ניכנס לתוכו, אבל בכל מקרה, מיכל מבריחה את דוד מפני שאול. היא מבריחה אותו, ואז לאן הולך דוד? כאן אני רוצה להתמקד. פעם יחידה בסיפור חייו של דוד, שאנחנו רואים אותו נפגש פנים אל פנים ביוזמתו עם שמואל הנביא. דוד ברח, אומר לנו הכתוב בפסוק י"ח, וימלט, ויבוא אל שמואל הרמתה, ויגד לו את כל אשר עשה לו שאול, וילך הוא ושמואל, וישבו בניות. בואו נעצור, בואו ננשום רגע את הפסוק הזה, נבין מה קרה כאן. קודם כל ניות, בואו נזכר, ניות זה המקום שבנה שמואל הנביא, שמואל המאוכזב מן העם,
שמואל שמבין שכבר העם בחר במלך בשר ודם ולא במלכות שמיים. שמואל יושב בניות ובונה את בית הספר לנבואה. הוא מבקש שם בתוך ניות למלא את העולם ברוח. סוג של מקום שהוא בועה מתוך הפוליטיקה הארצית, מתוך המלכות כולה. אנחנו נמצאים באיזה מתחם שכולו שייך לשמואל הנביא. זה המקום, ניות ברמה. דוד בורח, זה ראשית בריחתו. לפני שהוא יעזוב את הארץ, לפני שהוא ימשיך לדרדר את עצמו מפני שאול, תחנה הראשונה, הוא הולך מבית חותנו, מביתו, מהבית שהוא בנה לעצמו, הוא הולך לניות ברמה. פעם האחרונה שראינו את שמואל עם דוד, זה היה כשהקדוש ברוך הוא בפרק ט"ז אמר לו לשמואל, קום, משחהו, כי זה הוא. דוד באותה שעה, מי הוא היה? הוא לא היה איש מן היישוב, הוא היה נער שלא סופרים אותו, הוא לא רצה לראות אותו שמואל, שמואל נבהל למראהו, והקדוש ברוך הוא חייב אותו למשוך אותו למלך. בזמן שהוא עשה את זה, שם בפרק ט"ז, שמואל לא אמר מילה, גם לא נשק אותו כמו שהוא נשק את שאול, אלא מיד חזר לביתו ברמה. עכשיו אנחנו חווים את המפגש השני. המפגש שדוד מגיע אליו, אל שמואל, לאחר ניסיון הרצח של שאול, הבריחה מהבית בעזרת מיכל, עוד מעט הוא כבר יהיה במדבר יהודה בחברון, אבל כרגע יש לילה אחד, וילכו שמואל וישבו בניות, יש לילה שמתרחש בין שניהם. מה קורה שם? בואו ננסה להיכנס רגע. דוד מגיע אל שמואל, שמואל כבר זקן, העם כבר ביקש את המלך ושחרר את שמואל מן האחריות של השפיטה, הוא כבר לא שופט את ישראל, יונתן כבר איש גדול, שאול כבר במר נפש, שמואל כנראה מופלג מאוד בשנותיו. מה עושה לו הכניסה של דוד? מה הוא מרגיש כשהוא רואה דוד אצלו? הרי שניהם, גם שמואל וגם דוד, יודעים את הסוד כנראה, ששמואל משך את דוד למלך עוד בחיי שאול. זה הרי מעשה חתרני, למשוך מלך בחיי מלך. זה מעשה שהנביא היה יכול לשלם עליו בחייו, כמורד במלכות, לו רק היה רוצה שאול להתנקם בשמואל. אין ספק שאם אנחנו רואים את המעשה של שאול בנוב עיר הכהנים, אז חיי שמואל מאוד מאוד בסכנה. אבל כנראה ששמואל לא עוסק בפרטיות שלו. שמואל מתמקד בכל מה שהעסיק אותו כל ימי חייו. איך מייצרים תנועה של רוח? איך מייצרים שיבה של עם אל שמיים? איך מחברים בין שמיים לארץ? מאז חייו בשילו ועד להקמת מרכז הנביאים בניות ברמה, כל חייו מוקדשים לחזון שיפרוץ. מול התמונה שאליה הוא נכנס בלידתו אין חזון נפרץ, כך הייתה תקופת השופטים. בימי שמואל יש חזון, יש תנועה אל הרוח, וכשדוד מגיע אל שמואל עם השבר האישי, דוד נמצא בנקודה משברית, כשהחותן שלו, המלך, שר הצר, הוא פתאום נרדף, הוא היה לפני רגע, שרו לו, דוד ברביבותיו, כולם רקדו, כולם אהבו, כולם העריצו, פתאום הוא הומלס, פתאום הוא אדם נטול בית, פתאום הוא נרדף למוות, בידי המלך, באשמת בגידה. מה דוד ביקש בבית הנביא? מה הוא ביקש שם בניות ברמה? הוא רצה מקלט? מה פתאום? הרי ברור לדוד ששמואל יבוא, שאול יבוא וילכוד אותו בתוך ניות. הליכתו של שמואל, של דוד לשמואל לניות, כנראה מבקשת למלא את דוד ברוח. דוד יודע שמכאן הוא הולך לבריחה גדולה וארוכה. כנראה שנים שנים שהוא הולך לנדוד כחיה שבורחת מפני מלכודת. רגע אחד, רגע לפני הבריחה הגדולה, הולך דוד להתמלא ברוח של שמואל. מה קורה בניות אנחנו יודעים. תסתכלו בסוף הפרק, זה כתוב. כל מה שקורה שם זה רוח אחת גדולה. הפרק בנוי בקצת, אפשר לומר, בסוג של פרודיה אולי, כששאול מנסה ללכוד את דוד בניות, ויוגד לשאול, הנה דוד, וישלח שאול מלאכים לקחת את דוד, ויר והנה להקת נביאים נבאים, שמואל עומד ניצב, מלאכי שאול מקבלים רוח גם הם.
אז עוד מלאכים, והתנבאו גם הם, ויוסף שאול מלאכים שלישים, והתנבאו גם הם, וכאן מגיע הדגם שכולנו מכירים, מה שנקרא על שלושה ועל ארבעה, הדגם הרגיל של התנ״ך שרוצה להגיד, אנחנו בונים במקצב ספרותי פעם אחת, פעימה שנייה, פעימה שלישית, והנה הפעימה הרביעית, וילך גם הוא הרמתה, גם שמואל הולך הרמתה, שאול סליחה, הולך הרמתה, ויבוא עד בור גדול אשר בשיחו, וישאל איפה שמואל ודוד? ויאמר הנה, בניות ברמה, וילך שם אל ניות ברמה, ותהי גם עליו רוח אלוהים, וילך הלוך והתנבא עד בואו בניות ברמה, ויפשט גם הוא את בגדיו, והתנבא גם הוא לפני שמואל, ויפול ערום, ערום כל היום ההוא וכל הלילה, על כן יאמרו אגם שאול בנביאים. אתם רואים את שמואל, הוא איש הרוח, ממלא את כל סביבותיו, ממגנט אותם ברוח, כולם מגיעים לאיזושהי התעצמות, התפשטות, אין שום דבר חיצוני שחוצץ בין רוח האדם לבין אלוהיו, כל הבגדים, כל התפורה, כל הכתרים, כל הקישוטים, הכל הבל, כל מי שמתקרב לאזור, מתפשט ומגיע מיד מיד אל עולם הרוח. דוד שם מגיע כדי להתמלא, דוד שם מגיע כדי להיות איש נעים זמירות ישראל, משם הוא יתחיל את בריחתו הגדולה, אבל הוא כבר יהיה מלא, הוא יהיה ספוג ברוח של ניות ברמה. ושאול, ושאול ממשיך להסתבך בתוך עצמו. הפרק שלנו מסתיים במין סוג של חיוך עצוב, חיוך מלא רחמים, חיוך מלא גם אלבון. הרי כבר אמרנו את זה פעם, אתם זוכרים את הנשיקה שנתן שמואל לשאול בראשית ראשית דרכו, לפני הרבה פרקים, כשהיינו בפרק ת', אז בפרק י' סליחה, אז שמואל יצק שמן על ראשו של שאול, נתן לו נשיקה, שלח אותו לדרכו, ושם כחלק מהאותות שנתן שמואל לשאול, אז שאול התחיל להתנבא, ואנשים מסתכלים על שאול, הבחור הטוב משכמו ומעלה גבוה מכולם, ויאמרו העם, איש אל רעהו, מה זה היה לבן קיש? הגם שאול בנביאים? לעג, מה פתאום? מה זה, גם אתה כבר איבדת את הראש? והנה כאן, בלילה הזה, שדוד נמצא בניות ברמה, שאול מתפשט מבגדיו, מגיע לפני שמואל, נופל, עירום כל היום וכל הלילה, על כן יאמרו, זה כבר לא הופך להיות לעג של חיצוניות, אלא אומרים, גם שאול בנביאים, זאת אומרת, גם אדם שהוא אחוז ברוח רעה, גם אדם של אחוד בתוך המלוכה, גם אדם שהכתר עלה לו לראש, גם אדם כזה, כשהוא נמצא בצילו, בחיקו של שמואל, גם הוא יכול להגיע אל הרוח.